שלום לכם, קריאה שלישית, איתנו היום חבר הכנסת יואל חסון, מרכז האופוזיציה ויושב ראש המחנה הציוני, יושב ראש סיעת המחנה הציוני. אני יודע, אצלכם אני מתבלבל. הכל רגיש, אבל נדבר על זה בהמשך. יואב קיש מהליכוד, יושב ראש ועדת הפנים, שלום לך. שירית אביטן כהן, כתבת פוליטית במקור ראשון, שלום לך. ויריב אופנהיימר, איש תקשורת לשעבר, שלום עכשיו, שלום. תמיד שלום עכשיו. אנחנו רצים לקריאה הראשונה. בסוף השבוע פגשתי את ג'ארד קושנר וג'ייסון גרינבלט בשתי פגישות חשובות. שוחחנו על התהליך המדיני, על סוגיות האזור, וגם הייתה התמקדות מיוחדת במצב בעזה. אנחנו נלמד לעומק כל הצעה שתובא מתוך כבוד ומתוך חברות לידידתנו ארצות הברית, שהוכיחה שהיא רואה בישראל נכס אסטרטגי לאומי ורואה חשיבות בביטחון ישראל. יחד עם זה, אנחנו בהחלט נעמוד על האינטרס הביטחוני הלאומי של מדינת ישראל. אני לא יודע, חבר כנסת קיש, בנט נראה לי קצת מודאג, או כי הוא לא יודע שראש הממשלה מתכנן יחד עם טראמפ ועם קושנר את התוכנית, או שבגלל זה הוא מודאג. תראה, א', הוא כנראה בטבעי שלו, יכול להיות שבטבעי שלו הוא מודאג, אני לא יודע, אני לא מפנח אותו, אני יכול להגיד דבר כזה, ובאמת זה נכון, התוכנית עצמה, הרי אף אחד מאלה שיושבים פה, אני מניח, לא יודע בדיוק מה יש בתוכנית. חלק מאיתנו יכולים לנחש. לנחש תמיד אפשר, ולכן אני אגיד לך לגבי הניחושים. ראשית, אני חושב שיש פה ממשל אמריקאי שראינו שגם בהתנהלות המעשית שלו וגם בתפיסה שלו מאוד קרוב גם לתפיסות של ירושלים ושל ראש הממשלה נתניהו. יהיו כנראה שינויים, יהיו כנראה דברים שאנחנו נצטרך לוותר ולהתפשר לתפיסתם. אני יכול להגיד לך... ולתפיסתך. אז אני יכול להגיד לך שבסופו של דבר אנחנו צריכים לבחון את זה עניינית. ואני חושב שאם זה דברים שאין בה התפשרות על ביטחון ישראל וערכי ישראל, אז אני חושב שנוכל להגיע למתווה מוסכם. אם יש פה דברים שלא נוכל לעמוד בהם, אז כן, גם בסיטואציה קשה, עם ידיד וחבר קרוב, צריך להגיד שאנחנו נשמור על האינטרס הישראלי, ולא נאמר כן לכל דבר. יואל חסון, לפי כל הסימנים, התוכנית הזאת מתגבשת יחד עם נתניהו, ויש לו השפעה לא קטנה על מה שיהיה בסופו של דבר בתוכנית, אבל שום דבר לא יקרה, כי הפלסטינים לא רוצים. תראה, קודם כל אני מסכים איתך, כנראה האחרון שיופתע זה בנימין נתניהו, הוא כנראה יודע פחות או יותר לאן חותר טראמפ או הצוות שלו, והוא מנסה להשפיע לכאן או לכאן, לא יודע בסוף אם הוא ישפיע על התוצאה הסופית. אבל אני חושב שטראמפ הולך לכיוון אחר לחלוטין. אני חושב שטראמפ מכוון למדינות ערב אחרות, הוא מכוון לתוך שיתוף של איזושהי קואליציה ערבית מתונה, שאולי גם תלחץ על הפלסטינים. שאלה אם הוא יצליח להגיע לזה בלי הפלסטינים. אני חושב שבסופו של דבר, אם אתה שואל אותי מה השתנה מהסכמי אוסלו עד היום, בעניין הזה של הפלסטינים, שהוא השינוי מבחינתי ועדיין הנושא החשוב בעינינו לאינטרס שלנו, זה המעורבות של מדינות ערביות מתונות. זאת הזדמנות שאם נתניהו לא ידע לקחת אותה, טראמפ לדעתי מבין אותה. אני גם הייתי בוושינגטון לפני 3 שבועות, פגשתי אנשי ממשל, ראיתי שהם מבינים שהסיפור של קואליציית מדינות מתונות הערביות עם השפעה לפלסטינים יכול לייצר פה תוכנית גדולה, אגב ככה הם אמרו, גדולה לישראל, גם בפוטנציאל הכלכלי, גם בפוטנציאל המדיני, וגם בסיכוי סוף סוף לפתור את הסוגיה הפלסטינית. תוכנית באה, תוכנית הולכת, בסוף הפלסטינים מסרבים וכלום לא קורה. לא יריב. השאלה מה התוכנית? לפלסטינים, כמו לישראלים, כמו לישראלים, גם לפלסטינים, לפעמים מותר גם להגיד לא על תוכניות, והם לא צריכים לקבל כל תוכנית. הם אומרים הרבה פעמים. אבל, והם גם אומרים הרבה פעמים את התוכנית שלהם. גם לקלינטון אמרו לו, גם לברק, גם לאולמרט. אם מחר טראמפ יציג תוכנית שהיא דומה לתוכנית קלינטון, אני חושב שבצד הפלסטיני יהיה פרטנר. אני מקווה שבצד הישראלי יהיה פרטנר. אני אזרח ישראלי, אותי מעניין ראש הממשלה שלי, ולהערכתי הוא לא יכול לחיות עם זה. אם נתניהו וטראמפ מייצרים ביחד תוכנית שלום, המטרה היא לא להגיע לשלום. הבעיה היא לעשות שלום לאבו מאזן ולנסות לדחוק אותו החוצה, לדחות את הפלסטינים. כי אנחנו יודעים מה האינטרס שלכם. האינטרס שלכם בסוף זה מאחזים והתנחלויות מבודדות. האינטרס שלך זה האינטרס הפלסטיני. ומדינת כל אזרחיה עם איזו אוטונומיה סמלית, זה לא יקרה. ולכן הסיפור כאן בעיניי הוא מלכודת. יש כאן ניסיון של טראמפ יחד עם נתניהו והממשלה הימנית הזאת לא לעשות שום תהליך אמיתי, אלא רק לייצר סיטואציה שתציג את הפלסטינים כאילו הם מסרבים. רגע, אבל אני, כן,
סביר להניח שהם יספרו לתוכנית הסיפוח של בנט. גם אני הייתי מספח לתוכנית הסיפוח של בנט. יש פה הצעה כלכלית, יש פה פוטנציאל. כשהוא מדבר על אינטרס ישראלי והוא מדבר על אינטרס ישראלי, זה כאילו... זה אינטרסים שונים. זה בדיוק. והאינטרס הישראלי בסוף, אני חושב שגם חבר הכנסת קיש מבין את זה, זה הפרדה בינינו לבין הפלסטינים, ושמירתה של ישראל כיהודית ודמוקרטית. איך נעשה את זה? כמה קרקע נוותר? איזה פשרות יהיו? זה למסע ומתן. אבל כרגע עצם ההפרדה היא דחופה. שירית עוד לא הביאה את תמיכתה בתוכנית, אז נשמע. כן, פשוט מצחיק אותי לשמוע את יריב אומר שגם כשיש תוכנית, וראש הממשלה עובד עליה, וארצות הברית יושבת לשולחן איתנו, ומחכים לפלסטינים שהם הסרבן ה... הסדרתי בנושא הזה, גם אז הוא מוצא את האשמה, ואומר שתומנים על קודת לפלסטינים, זה מדהים. זה תוכנית שמוח שטחסי, אני לא הייתי בא, אם אני פלסטיני היום, לא הייתי הולך לזה. כי סביר להניח שזה מה שנתניהו רוצה. יריב, תן לו להשלים ואז תגיב. זה מדהים, זה כאילו, אתה ישר מכין כבר את התירוצים לאבו מאזן, אני טועה אם הוא מגיע להתייעץ איתך בסוף. בסונכנים. לא, זה כי בסוף זה לא, יש זה... תוכנית שלום, מנסים להביא אותה, אני לא יודעת אגב מה היא כוללת, ואם בסופו של דבר הממשלה או הקואליציה תתמוך בה או תפיל אותה, אבל יש תוכנית שלום, עובדים עליה, יש איזושהי מוכנות, אתה לא יכול להראות מוכנות אפילו בצד הפלסטיני כיום. אני יכול להראות כיום. מוכנות, אבל אני לא מוכן ליפול בפחים, וכמו שדרך אגב הימין הישראלי, אני לא זוכר שהמתנחלים, כשאובמה הציג תוכניות שלום, המתנחלים מיד צעקו איזה יופי, אנחנו בעד. יריב, כן, אם אני... יונח הסכם, זו כן. שעת מבחן לשני הצדדים. אני אגיד לך למה, תקשיב, אני אגיד לך משהו, לא יהיה דבר כזה ואתה יודע שלא דבר כזה, אבל אני אגיד לך משהו יריב, תקשיב, מי שיגיד לא לתוכנית טראמפ, מי שיגיד לא לתוכנית טראמפ, יגיד לא להתנעת תהליך המדיני מחדש, ואנחנו צריכים להתניע את התהליך. תודה, תנו לי להתקדם לעוד סעיף בתוכנית הזאת שיהיה עזה, מה עושים עם עזה? תראה, אחד הדברים הכי משמעותיים, ואני מאוד מקווה, שלא נמצא את עצמנו בגישת ממשל אובמה, שעזה בצד, בוא נטפל ביהודה ושומרון. זה טעות קולוסלית שהוכחה גם. אנחנו כן. חייבים להסתכל על מתווה שלם בעניין הזה, ולדבר על עזה כחלק ממהלך שלם. עזה, הבעיה שלנו בסוף, וזה צריך להגיד את זה על השולחן, יש שם ארגון טרור שקורא להשמדת מדינת ישראל, הוא שולט באנשים, הוא נמצא שם, כל עוד הוא לא יהיה מוכן לפירוז, והוא לא מוכן, הרי ניסינו, זה לא ש... תלכו לפירוז תמורת שלום, ברור, כולם רוצים לפיתוח תמורת פירוז, הם לא רוצים, הם לא מעוניינים, הדרך היא לעבור את זה כמתווה שלם, אולי בדרך הזו, עם לחץ של מדינות ערב הנוספות, המתונות, עם השקעות, עם במקום הזה, יכול להיות שאפשר יהיה להשיג הישג של פירוז. ממה שאתה שומע עזה בפנים. מי שנושא באחריות למצב בעזה עד היום ולקיום החמאס בעזה, זה החמאס. ושליטתו בעזה, זה ראש הממשלה נתניהו. הוא זה שלא ממוטט את החמאס, הוא זה שהיו לו אפשרויות, כולל בצוק איתן, שציפי לבני הציבה לו על השולחן. מי שאחראי לעזה פירוז, זה החמאס, פירוז, הסכם בינלאומי, גיבויים בינלאומיים, נתניהו אמר לזה לא. ואני אגיד לך למה נתניהו אומר לזה לא. כי נתניהו יודע שכל עוד החמאס נמצא בעזה, הם לא הסכימו אין תהליך ברגע, מדיני, ואין דבר. סיכוי לתהליך מדיני. לכן אני אומר דבר מאוד פשוט, אני אסיים, זה חשוב לי להגיד את זה. אני אומר דבר מאוד פשוט. מיטוט החמאס זה לא רק בכוח צבאי, זה קואליציה בינלאומית שאומרת לחמאס עד כאן. או שאתה מתפרק מנשכחה לחלוטין כארגון טרור, או שהרשות הפלסטינית לוקחת פיקוד. אתה לא יכול לאפשר מדינת טרור, ואתה מטיף לכל העולם נגד טרור. תודה, אני רוצה לרוץ להקריאה. תכתה לך, כי לכם פה, מה זאת אומרת הוא לא מסכים? ממתי אכפת לך מה החמאס אומר? ממתי אכפת לך מה החמאס אומר? אתה יצאת לכבוש את זה. ראש הממשלה אומר, אני אמור. אני אמרתי שאני לא נעידי, אני לא מאמין לסיסמאות. אני לא מחפש סיסמאות. קריאה שנייה. בבחירות אפשר להיות סיסמאות. משפטי שיבחר על ידי השר והיועץ המשפטי לממשלה הוא יהיה לא פחות אמיץ ומקצועי מיועץ משפטי שיבחר על ידי מכרז. ששרים ימנו לעצמם מן סנצ'ו פנצ'ו זה פשוט דבר מופרך מהיסוד. בשמירה על שלטון החוק יועץ משפטי לממשלה הוא לא פקיד שמיישם מדיניות של שר כזה או אחר או של הממשלה, אלא בתחום הזה של שמירה כוללת על שלטון החוק הוא הגורם בעל הסמכות. ולכן אני נמצא כאן היום ורק אני נמצא כאן היום, ולא יועצים משפטיים של משרדי הממשלה, חשבתי שנכון שאני אגיע באופן אישי ולא הם, בדיוק מהמקום הזה, כי אני חושב שיש פה פגיעה, גם אם לא בכוונה, אבל אולי להיות פה פגיעה בשלטון החוק במדינה.
פגיעה בשלטון החוק, היועץ המשפטי לממשלה אומר דברים חריפים מאוד בוועדת החוקה, חוק ומשפט, וזה לנוכח ההצעה של שרת המשפטים איילת שקד, לשנות את דרכי המינוי של יועצים משפטיים במשרדים, שלשר תהיה יותר השפעה והוא יבחר אנשים, לא בדרך המכרזית שהייתה עד עכשיו. זה חמור מאוד, לא יואב קיש? תראה, אנחנו חיים בעולם של איזונים. מצד אחד, כל מערכת היועץ המשפטי שכפופה באמת ליועץ המשפטי לממשלה והיועצים המשפטיים במשרדים השונים. מצד שני, הממשלה והרצון שלה להוביל מדיניות. עכשיו, לתפיסתי, ופה אני חולק על היועץ המשפטי, אני יותר קרוב לגרסת השרה, המאזן הזה, האיזון הזה, הוטה בצורה קשה מאוד לכיוון של הייעוץ המשפטי. רגע, שנייה. ואז נוצר מצב ששרים היום לא מסוגלים להעביר מדיניות. אני לא מדבר על דברים לא חוקיים, זה לא זה. להעביר מדיניות, כי יש מהצד השני יועץ משפטי שמפעיל שיקול דעת, שיקול דעת משפטי. לא, כאילו הוא נבחר ציבור. ברמה הזו. עכשיו, זה אבסורד על ידי כזה שבאים אליי שרים, אומרים לי, יואב, שמה, תעביר לי צעת חוק פרטית, כי אני לא מסוגל להזיז משהו במשרד. זה, אנחנו, אז מי שלא מכיר את איך שהכנסת מתנהלת, יכול לחשוב, אנחנו פה באיזה, אנחנו איבדנו מזמן את האיזונים, היועצים המשפטיים שהם לא נבחרי ציבור, הם פועלים לפי אג'נדה, שהיא לא אג'נדה משפטית גרדה לצערי, מכתיבים מדיניות, ואת המציאות הזו, זה צריך לתקן. טוב, זה, שלום, תראה, זה נושא שהוא מאוד למטיבי לכת, ואני מתאר לעצמי שהצופים עכשיו קצת לא מבינים על מה אנחנו מדברים. הצופים צריכים לדעת מי בסופו של דבר נותן עצמאות ליועץ המשפטי במשרד. האם זה השר או יועץ המשפטי לממשלה? נפשט את זה לזה. אז אני רוצה להסביר למה בכל זאת לציבור חשוב שהיועץ המשפטי למשרד, שיהיה בתוך המשרד, יהיה נטול מחויבות לשר ולא תלוי בשר. אני אמרתי דבר מאוד פשוט בעבר, אני בעד הגבלת קדנציות של כל מיני פקידים ובעלי תפקידים ברמה גבוהה, צריך להגביל להם את הקדנציות, לא יכול להיות יועצים משפטיים שיושבים 10, 20, 30 שנה, זה לחלוטין אני לא מסכים. אבל היועץ המשפטי לא ימונה על ידי השר כמשרת אמון. זה פשוט ניתוק המושג. לא, זה לא משרת אמון. רגע, ניתוק המושג. ועדה, לא משרת אמון. לא, לא ועדה. לא ועדה, היא אמרה. זה ועדת איתור. ועדת איתור, אנחנו יודעים שוועדות האיתור הולכות לפי השר בסופו של דבר, כי הוא גם ממנה מהוועדה. ואני אסביר משהו. המושג הזה שנקרא שומר סף, הוא בסוף שומר סף שמגן על האינטרס הציבורי. אם אתה פוגע ומנתק את הדבר הזה שנקרא שומר סף, והיועץ המשפטי, אז אמרתי, איך אתה מתקן את ההצהרה הזאת? אתה מגביל את הקדנציה של היועץ המשפטי. אבל זה לא קורה, והם בסוף הגורמים לא מגורמים על תודה. לא, אז תציע הצעה כזאת. אבל, רגע, משפט אחרון. משפט אחרון. שם, כי זה חשוב. אני חושב שהציבור צריך להתעניין בזה. צריך להתעניין בזה, מכיוון שברגע שאתה מסיר את השומר הסף, אתה נותן לפוליטיקאי כוח גדול מדי, ואגב, שרים שיודעים לעבוד, מסתדרים עם יועץ משפטי גם שממונה בצורה הזאת. שירית, ואולי הכל מגולם במה שראינו אתמול בחברת החדשות, את היועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, בדברים תמלילים שפורצמו על ידי גיא פלג, אומרת שהיא מפחדת לתקן את ראש הממשלה, שהיא לא תעוף. מהתפקיד שלה. זה מה שמראה שאולי גם לא אולי, גם במצב הנוכחי היום יש עוול בצורה שבה ממונים היועצים המשפטיים, הם לא חפים מכל טעות. ולכן אני חושבת שיואל חסון, שהוא גם חבר כנסת ופוליטיקאי, כשאתה אומר הפוליטיקאים האלה, מדברים עליהם כאילו הם אחרוני עבריינים, הם פוליטיקאים שנבחרו על ידי הציבור. לא עבריינים, אלא אנשים שיש להם... לא, אבל בסוף כשאנחנו מדברים על הציבור ומה הציבור צריך לדעת, הציבור צריך לדעת האם השר שהוא בחר בו בבחירות מסוגל להוביל מדיניות או לא. אם ההצעה הזאת תעבור, הולכים להיות הרבה יותר סטודנטים למשפטים חדשים, בעצם כל חברי מרכז הליכוד, כל חברי ועידת העבודה, כי זה הולך להיות... רגע, לא, שנייה, אני ישבתי... אבל תהיה ענייני. רגע, אני ענייני. כי הופכים את שומר הסף של משרד ממשלתי לג'וב פוליטי. ואתה רוצה להיבחר מחר לפריימריז, אתה תצטרך לקחת חבר שלך מהמפלגה, אותו לשים בתפקיד היועץ המשפטי. ויותר חמור מזה, יותר חמור מזה, אתה מחר תחשוב שיש בן אדם לא ראוי למינוי בתפקיד במשרד שלך כשר, אבל הוא דמות פוליטית משמעותית. אתה תצטרך יועץ משפטי שיגיד לך, אתה לא יכול למנות אותו כי אין לו את הכישורים. ואם לא יהיה לך יועץ משפטי בלתי תלוי, אתה תהיה שוב תלוי רק בחברי מרכז הליכוד, זה חוק מושחת שמשחית את המציאות. אתה לוקח את זה למקום לא רלוונטי. אני אומר שאנחנו לא שם, אנחנו במקום שהשר בוחר את היועץ המשפטי, הוא למעשה מפקיר את המשרד לכל הגחמות של כל הפעילים הפוליטיים. אני ראיתי מצבים שבהם אנשים עם כוונות טובות, כמו של חבר הכנסת קיש, ואני יודע שכוונות טובות,
מתחילים בכוונות הטובות האלה ונגררים אחר כך למקומות חשובים. אנחנו נתגעגע, נתגעגע לרצים אחרים. חברה וחברים, תודה רבה, אנחנו לקריאה השלישית. אני חושב שזה חוק הכי מאוזן, הכי ממלכתי, ונעביר אותו עוד עד סוף מושב הקיץ. אם הממשלה תשנה מילה אחת במתווה הזה, זו כבר לא פוליטיקה. זו בגידה בכל חייל שמגיע לבקום. בוא נעשה ניקוי שולחן פוליטי, עוד חודש מסתיים כנס הקיץ, ויש לכם המון עבודה, וכל מיני דברים שלא נראים שהם מתכנסים. חוק הגיוס, פסקת ההתגברות. פסקת ההתגברות נראה שהיא כנראה לא מתכנסת. לא מתכנסת זה, זה אני עוד לא, אלא אם יעשו משהו לא נשתי לנושא המסתננים. זה אולי הכיוון היחידי שיתאפשר, אבל... וחוק הגיוס. חוק הגיוס, תראה, האינטרס של כולם לדעתי, הוא להשלים את החקיקה. גם של החרדים, הרי אם לא יושלם, אז הולכים לבחירות, ואז מה קורה? הבג"ץ נכנס לתוקף ואין חוק. החוק יושלם, בין אם בסוף המושב הזה, או תחילת המושב הבא, החקיקה של חוק הגיוס תושלם. לגבי מה ששמענו פה, אני חושב שסך הכל באמת לקריאה ראשונה, אני גם כמובן אתמוך בחוק. אנחנו צריכים לראות את העבודה בוועדות עצמם לגבי חוק הגיוס. יהיו שינויים, לבוא ולהגיד, כמו שאומר לפיד, אף מילה הזה אומר מי שלא יודע מה זה עבודת כנסת. עבודת הכנסת כרוכה בשינויים, צריך לראות שמהותית אין פגיעה במהות של החוק, ובעניין הזה אני מסכים. איך אתה רואה את זה, יואל? אתם מרוצים מזה שהדברים מתמסמסים, לא? קודם כל, האמת שזה מושב מאוד מוזר מבחינת הקואליציה, כי הקואליציה כאילו מנעה והורידה מסדר היום המון נושאים שהיו אמורים להיות נפיצים, וכמעט לא אפשרה גם להיאבק על משהו מהותי, וזה אחד הסיבות המרכזיות, זה גם מדיניות האי-כיזוזים שלנו, וחוסר היכולת של הקואליציה לגייס את הרוב שלה בכנסת, היא אף לא מסוגלת להעמיד את כל האצבעות שלה בכנסת, ולכן הם גם הורידים מסדר היום המון המון חוקים. לגופו של עניין על חוק הגיוס, תראה, חוק הגיוס הזה הוא לא שוויון בנטל, הוא הסדר פוליטי. הוא הסדר פוליטי שיכול להיות שבסוף בו באמת שינויים כאלה ואחרים שאפשרו את המשך קיום הממשלה הזאת. אנחנו מתנגדים לחוק הזה כפי שהוא, גם כפי שהוא וגם בגלל שהוא הסדר פוליטי. אבל זה הצעת חוק שהביאו ממשרד הביטחון. עם כל הכבוד, אני לא אמור להתייחס אליה כאל תורה מסיני, ואני אגיד יותר מזה, תשמע שלום. מה שאנחנו רואים עכשיו, אנחנו רואים פתאום לחץ זמן של הקואליציה שמבינה שיש בסך הכל 3-4 שבועות של חקיקה, ופתאום יתחיל מצבור גדול מאוד של חקיקות שיפלו בבת אחת, וסדר היום פה יהיה עמוס מאוד, ואנחנו כאופוזיציה נאבק ונלחם בחוקים ונדע להגיד על מה אנחנו נלחמים, על מה אנחנו עניינים. המון חוקים התחילה לחוקק הקואליציה והם לא מתכנסים. אז מה היא עשתה? לא, יש הרבה שעשו, אל ת... עושים הרבה מאוד. יש גם הרבה שלא. אתה יודע שלא מריזים מסדר היום מהרבה דברים עכשיו. יש המון הצעות חוק שנגררות, הכנסת בעיקר מחוקקת, והרבה הצעות חוק הן גומרות את חיין כהצהרות חוק, זה ידוע. אבל בעניין חוק הגיוס אין להם ברירה אלא לסיים את העבודה. אני יודעת שהם מדברים גם על להמשיך לעבוד בפגרה ולסיים את ההצבעות בעצם במשך חודשי הקיץ, לפני ספטמבר, שאז בעצם פג התוקף של חוק הגיוס הנוכחי. חוק הגיוס הוא מתנה לחרדים, ואם החרדים לא רוצים את החוק הזה, הם עושים טעות קשה. אם אנחנו נלך לבחירות להערכתי, מי שיקבל את ההחלטה, לבחירות מוקדמות, מי שיקבל את ההחלטה הזאת יהיה נתניהו ולא השותפים האחרים. ראינו ליברמן מוכן לחוק שמבייש אותו עובד משרד הביטחון. למה מבייש? הוא מוכן כי הוא לא רוצה בחירות. זה חוק שהגיע ממשרד הביטחון, זה הדרישות של משרד הביטחון. אבל אני לא יודע מה איתכם, אני במתח, כי אנחנו בעיצומה של מערכת בחירות. אומנם לא לתפקיד ראש הממשלה, אלא לתפקיד יו"ר האופוזיציה. אני תוהה מה יעלה בגורל התפקיד החשוב הזה. מאחורינו אנחנו עדיין רואים את בוז'י הרצוג כיושב ראש האופוזיציה. מי יחליף את התמונה שלו? מתי תתחלף התמונה, יואל? קודם כל, את התמונה אני יכול... נאחל כל הצלחה לבוז'י הרצוג בתפקיד החדש. נאחל לו, אין באמת עכשיו ברצינות, בלי ציניות, אין אדם מתאים יותר לאתגרים היום שעומדים בפני העם היהודי והעם בישראל ומדינת ישראל מהרצוג, ואני מאוד שמח על המינוי הזה. יואב קיש מוכן להצטרף למוחות? אני לא אגיד אין אדם מתאים יותר, אבל אני אמרתי על בוז'י וצייצת, אמרתי על בוז'י. האדם הנכון במקום הנכון. אני שמח שזה... סוף סוף רוצה בהסכמה. תמיד הרצוג היה גורם של אחדות. הרצוג, אי אפשר להגיד שהוא באמת קיבל משימה חשובה, אז הוא מאחלים לו בהצלחה רבה. דיברנו על הקואליציה, עכשיו האופוזיציה. במקום שאתם תחגגו ותיכנסו בקואליציה וזה, אתם מלחמות פנימיות שלכם. קודם כל אני חייב לומר לך בצורה כנה, כמי שאינו חבר מפלגת העבודה,
שאני מסתכל בדאגה על מה שקורה בתוך מפלגת העבודה, זה מטריד אותי, זה אפילו מכעיס אותי, ההתעסקות הפנימית האינסופית הזאת. אתה מדבר על הוועידה, אבל אני מדבר על יושב ראש האופוזיציה. עכשיו לגבי יושב ראש האופוזיציה, אין שום ויכוח. אתה יכול להודיע לגרפיקאי שלך, כבר להכין את התמונה של ציפי לבני. שלי, של שלי. ציפי לבני תהיה יו"ר האופוזיציה, אין כאן בכלל שאלה, היא זאת שצריכה להיות. אני לא יודעת שזה את המחיר. היא זאת שצריכה להיות. שזה סוכם. יואל, אתה תשלם את המחיר. אני עומד כאן ואומר את זה בצורה ברורה. היא זאת שצריכה להיות גם מתוקף הסכם, וגם מתוקף המאה. צריכה להיות, עדיין לא אומר שזה מה ש... איזה הסכם? מה, הסכם הרוטציה? רק שנבין. גם מתוקף ההסכם וגם מתוקף המעמד הציבורי שלה, הניסיון המדיני שלה, הביטחוני שלה. אני עכשיו מסביר למה לדעתך היא צריכה להיות, ואני שואל, יש בכל זאת איזושהי מחשבה על התמודדות על התפקיד הזה. אין התמודדות על ראש אופוזיציה. אבל אין שום הסכם, התפקיד אמור להיות של אבי גבאי, פשוט הוא לא יכול לחיים בו, כי הוא לא חבר כנסת, ולכן הוא בוחר למי להעביר אותו. אגב, התואר, התפקיד, אנחנו עשינו הסכם עם מפלגת העבודה. על רוטציה? על רוטציה, בכל התפקידים. אבל זה רוטציה לרשות הממשלה, וגם הוא בוטה, אם אני לא טועה. לא שאני נגד, אבל בוא נדע. על רוטציה בכל התפקידים, אבל אני אומר עוד פעם, זה לא קשור להסכם. ציפי לבני היא הדמות שצריכה לייצג את האופוזיציה בכנסת בתחום המדיני והביטחוני. בסוף זה דבר חשוב, מה שבאמת חשוב זה שהקואליציה הזאת מבינה את מגבלות הכוח. טוב שהורדתם את חוק הלאום מסדר היום, טוב שהחוקים האזויים של המצלמות וכולי. לא, גם בזכות העבודה שיואל עושה ואין קיזוזים, צריך להמשיך עם המדיניות הזאת, לא לתת לכם את החופש לעשות את הנזקים האלה למדינת ישראל. אתם כל הזמן טוענים שאנחנו עושים הכל וזה, פתאום אנחנו... חלק מהדברים... אנחנו חלק מהדברים רוצים לעצור. הדברים החשובים שלנו עוברים, נכון? בהתגברות עוד לא יודעתי, נכון? יש בעיה כחלון. אבל הבעיה עם כחלון לא עם האופוזיציה. וגם חוק הלאום. אבי גבאי באופן מפתיע, מצליח... להתעסק בעניינים הפנימיים של המפלגה ולגרום לנזק. אני חושבת שיואל חסון אמר את זה בלי מילים. במקום לנסות להרים את המפלגה שלו מהקרשים. הנזק האמיתי היה התקיפה של יאיר לפיד, זה היה פאול לא אידיאולוגי. מפלגת העבודה צריכה לנצח את ביבי, לא את יאיר לפיד, והקרבות האלה בין שניהם הם קרבות מכוערים ומיותרים. תודה רבה, אנחנו הגענו לקריאה האישית. קריאה אישית. יריב, תתחיל. כן, טוב, דיברנו פה על דברים גדולים, על חוק הלאום ועל חוק פסקת ההתגברות וכל זה. יש חיים מחוץ לפרלמנט, ובחיים האלה... מה, באמת? כן, אני ככה שמעתי, אני לא יודע, לא יצאתי מפה אף פעם, אז לא יודע. לא, יש חיים בחוץ, ובחוץ אנשים הולכים לסופר, אנשים שעובדים קשה בשביל לשרוד את החודש, והם שוב פעם נתקלים במוצרים הכי בריאים, שהם גם הכי עיקרים. פירות וירקות, במיוחד עכשיו בתקופת הקיץ, המחירים נוסקים ואין מענה מטעם הממשלה. האם זה חוסר רצון לייבא ובעצם ללכת עם הלובי של החקלאים? האם מדובר פה באיזה ניסיון לעשות שרירים על טורקיה ועל עזה, כי זה המדינות שמהם מייבאים, או המקומות שמהם מייבאים? אני לא יודע, אני רק יודע דבר אחד. המחירים יקרים, ופה בממשלה אף אחד לא עושה שום דבר בעניין הזה. דווקא המוצרים האלה, שהם המוצרים הבריאים והחשובים, דווקא אותם צריך לסבסד ולא לגרום להם לעלות כמו אוכל לעשירים. שירית. אני רוצה לדבר על ההתעסקות האינסופית שהייתה באירוע בהפרדה של חב"ד בכיכר רבין, שבסוף אני שמחה שהשופטת עצרה את מה שהלך שם. בעצם מה שניסו לעשות, חבורה של אנשים... כן, תהיה הפרדה באירוע פרטי של חב"ד, שהם ככה נוהגים לערוך את האירועים שלהם, בעצם בשם הליברליזציה והפתיחות, ניסו המון המון אנשים למנוע מהאנשים לקיים את מה שהם רגילים לחיות. זה היה פשוט אחד הפרסות הגדולות של השבועיים האחרונים. בסופו של דבר אנשים יכולים לבחור האם ללכת לחוף ים נפרד, או ללכת לבית כנסת ולשבת בעזרת נשים ובעזרת גברים נפרדת, ולהגיד שצריך, כמו שאמרה היום תמר זנדברג, שיעשו את זה בהיכל סגור, בהיכל נוקיה, במקום סגור, זה משהו ששייך למשטרים אפלים. תודה, יואב קיש. כן, אני רוצה לדבר על נושא שדה דוב. אנחנו בהליך של למעשה פינוי שדה דוב, שנקבע בשביל לממש את זכויות בעלי הקרקע. לבעלי הקרקע יש הסכם עם המדינה, 6,000 יחידות דיור. יש מתווה חדש שעיריית תל אביב מנסה לקדם, יוצג היום בוועדה המחוזית, שמשמר את שדה דוב, נותן לבעלי הקרקע את ה-6,000 יחידות שלהם, ולמעשה מה שהוא עושה, הוא עוצר את המדינה מלקבל את החלק שלה בקרקע, עד שיהיה פתרון לשדה דוב. צריך להבין, שדה דוב זה עורק החיים של העיר אילת.
אנחנו צריכים לשמור עליו, יש לנו מחויבות גם לתושבי אילת, נוסעים חולים, נוסעים רופאים, נוסעים הורים. אנחנו את הדבר הזה, שאם נוכל לדחות ולהשאיר את שדה דוב, חובה עלינו למצות את כל המהלכים, כמובן, בכפוף לזה שמכבדים את הזכויות של בעלי הקרקע, ואם המדינה שומרת זכויות לתאריך יותר מאוחר, אחר שימצאו פתרון לכך, לשם צריך להתכוון. אני מחזק את ראש העיר תל אביב במהלך הזה, ומקווה שבאמת המדינה תשכיל לעצור את פינוי שדה דוב. תודה. יואל חסון. אנחנו מדינה של ילדים, אנחנו מדינה שאוהבת ילדים, ויש לנו משפחות גדולות בישראל, תודה לאל. ודווקא בגלל זה אנחנו צריכים להיות הרבה יותר רגישים למה שקורה בגני הילדים ובמעונות. ראינו בשבועות האחרונים יותר ויותר מקרים של התעללות בילדים, של סייעות וגננות שלא מתאימות לתפקידיהן ועושות דברים נוראים לילדים שלנו. אני כמובן לא מכליל, מדובר במיעוט. אבל דווקא ברגע הזה היה צריך לצפות בממשלה לקחת את זה לראש סדר העדיפויות. לא לדחות את ההצעות שעוסקות בעניין הזה לקרן זווית ולא להתייחס לזה. אנחנו חייבים להתייחס למעונות הפרטיים. אנחנו חייבים לפקח עליהם. אנחנו חייבים לדרוש מצלמות שם. אנחנו צריכים להגן על הילדים שלנו. והקריאה האישית שלי, איך לא בימים אלה של פסטיבל המונדיאל, על חגיגת ספורט אמיתית, ותתפלו, אני לא מדבר על העריות הגדולים, אני מדבר על נבחרת פנמה, שהפסידה 6-1, וכולם חגגו, חגגו ברחובות מוסקווה, חגגו בקזן, חגגו בכל המקומות, חגגו אפילו בפאב בישראל, על גול אחד שהם הכניסו והפסידו 6-1 לאנגליה. וזה הספורט במיטבו. הגול היחיד של פנמה הביא לגאווה לאומית, הביא לשמחה גדולה, וזה מזכיר לי איך לא שגם אנחנו במונדיאל הכנסנו רק גול אחד. פעם לפני 48 שנים מוטה לשפיגלר ישבה נגד שוודיה ל1-1, ואנחנו זוכרים את זה עד היום, וכבר מחכים בקוצר רוח לגול השני. עד כאן קריאה אישית, עד כאן קריאה שלישית. שלום, שלום. תודה רבה לכם. עשינו תיקו. כן.